מה קורה חברים? כאן עוד סרטון חדש בערוץ. זה הסרטון הראשון שלי. היום אנחנו משחקים בפיקסלמון. אם אתם נהנים מהסרטון בבקשה תירשמו לערוץ. אם לא ידעתם, פיקסלמון זה פוקימון בתוך מיינקראפט. אני הולך לבחור טריקו. התחלתי עם הרבה כדורים עם סוכריות. בואו נשתגר לעולם של פוקימונים. מעניין לאן זה ישגר אותנו. שגר אותנו ליער. אני אוהב הכי את היער בפיקסלמון, כי יש שם הרבה פוקימונים טובים. בואו נחפש פוקימונים. 3, 2, 1. הנה רוקידי. בואו ננצח בקרב הראשון שלנו. לא, הפסדנו. סוף סוף הגענו למרפאה. אם אהבתם עד עכשיו את הסרטון, אם אתם רוצים חלק 2, המטרה היא 5 לייקים. בואו נעלה את טריקו עכשיו רמות עם הסוכריות. מהלך חדש. עוד מהלך חדש. נראה לי עוד מעט הוא מתפתח. טריקו סוף סוף להתפתח לגראווייל. בואו נראה אם אנחנו נצליח לפתח אותו בהתפתחות האחרונה. כמה מהלכים אנחנו מקבלים. נראה לי זה מהלך טוב. רמה 30. מתפתח לספטייל. סוף סוף הוא בהתפתחות האחרונה. בוא נראה אם אפשר לרחוב עליו. אפשר, זה מגניב נורא. הוא גם נורא מהיר. אם אתם רוצים לשחק בשרת הזה, אני אתן את ה-IP בתיאור. אוקיי, בואו נשתגר לעולם פוקימונים שוב. עכשיו יש לנו פוקימון חדק, לא נמות.
בוא ננסה לתפוס אותו. לא הצלחתי, בוא ננסה שוב. שוב לא הצלחתי, אבל אני לא מוותר. יש, תפסתי אותו. אני פשוט זורק פה כדור ובורח. או, הנה מאסטרבול, זה נדיר נורא. אם נהניתם עד עכשיו מהסרטון, בבקשה תרשמו לערוץ ותעשו לייק. המטרה של הסדרה זה לתפוס אגדי. זה היה הסרטון, אז יאללה ביי.